שאול היקר, מי המאמין שאתה כבר בן 50, יום הולדת שמח, שתהיה לך שנה מלאה בשפע בכל תחומי החיים, בריאות, עושר, שמחה, אהבה, זמן איכות עם היקרים לך, יום הולדת שמח, אוהבים אותך מאוד, ממני, מרוני ומאתי ומכל המשפחות שלנו. המון מזל טוב. שאולי יקר, המון אהבה, עושר ובריאות, המון המון מזל טוב. שאולי, המון מזל טוב, לכבוד יום הולדת 50, המון עושר בריאות, ובהצלחה בהכל, נשיקות. שאולי, בוקר טוב מישראל, אנחנו מאחלים לך מזל טוב ליום הולדת 50. זה כבר לא ילד, אתה כבר מתחיל להיות אבא רציני, אז שתהיה לך שנה מעולה, תלמד יותר טוב אנגלית. תבלה בנחר, תבלה בארצות הברית, שזה כיף, זה לא כל כך נחר. אבל תעשה חיים, ואלי רוצה לאחל לך. מזל טוב, שאולי, 50 שנה, זה לא בא ברגל. 50 שנה, שאנחנו זוכרים מצוין את ה-50 שנה האלו שלך. שאולי, איך אומרים? תהיה הכי טוב בעולם, שאולי. שתצליח, ושיהיה לך קל, ותהנה, ותבוא לבקר. שלום, שאול יקר, 50 שנה זה לא הולך ברגל, ורק לברך אותך שבאמת יהיו לך 50 שנות הבאות מבורכות, ושתזכה להוציא לפועל את כל הכוונות שלך והתוכניות שלך. ואתה חסר לנו פה בארץ, אתה מזכיר לנו הרי את אבא שלנו, ובערך בגיל הזה, אתה זוכר, הוא הלך לעולמו, אבל אתה חי, בועט ונושם, תודה לאל. אז באמת מייחלים לראות אותך איתנו ולשמוח יחד איתך. וברכות פה מארץ, מאבי, מאשתי יפעת, וגם כל הילדים שלי והנכדים. ונתראה בקרוב, ביי. היי, שאולי, יום הולדת שמח. שמענו שאתה בן 50, לא יאומן איך השנים חולפות, אבל תכלס קראתי באיזה מקום ש50 זה גיל אידיאלי לגברים, ושמשם מתחילים לחיות. אז קדימה, אני מקווה שאתה נהנה ומרוצה מהמעבר, ושאתה גם חי ולא רק עובד. ורוצה לאחל לך שנים ארוכות וטובות, עם שמחה ומשפחתיות, אמן, ושנראה אותך בקרוב. ביקרוב. הולדת שמח, שאולי. אני רוצה לאחל לך הרבה שמחה, הרבה עושר, הרבה ברכות, גם ברגל השנה, ראש השנה, סוכות, וגם אני מאחל הרבה רגעי נחת עם הילדים, משפחה מצומצמת, עם המשפחה המורחבת. ושיהיה לכם שוב, יום הולדת שמח והרבה ברכות. שאולי, ברכות לכבוד יום הולדתך מהדוד שלך צבי, שהיה בכל שלבי הלידה שלך במלחמת יום כיפור לפני 50 שנה. היינו נוסעים בלילה בחושך לבקר את ההורים שלך, לבקר אותך. בקיצור, נולדת בתקופה פחות סימפטית, אבל עכשיו אתה בטח קוצר את הפירות ואתה נהנה שם באמריקה. מאחלים לך הצלחה והרבה בריאות וכל טוב לך. שאולי, שלום לך יקר שכמוך, מאוד מתגעגעת. רציתי להגיד לך יום הולדת שמח, לעגול כזה, ליובל שנים, ולשאול לשלומך ואיך אתה מרגיש, ואתה מאוד חסר פה, מאוד מאוד. ואני מקווה שטוב לך ואתה שמח בחלקך. כמובן שיש לך דש חמה גם מרעות דוד, אבל אני פשוט בעבודה ולא יספיק עד הערב לשלוח. אז יש לך מכולם דש חמה, ושיהיה לך באמת כל טוב והרבה הצלחה. מאחלת אסתר דודה שלך. ביי. אז ככה, היום לפני 50 שנה פרצה מלחמת יום הכיפורים, וזה היה מאוד
טעון וקשה אצלנו במשפחה, במיוחד אמא שלי, סבתא מזל זיכרונה לברכה. ובאמצע כל הבלגן הזה אנחנו יושבים בבית ומחכים לבשורות ולדברים שיקרו. פתאום אנחנו שומעים צעדים במדרגות חזקים וצעקות, יש לי בן, נולד לי בן. זה היה אבא שלך ברוך, וזה כל כך היה משמח בתוך המלחמה הקשה הזאת שנולדת. אז אני מאחלת לך שאולי שתמשיך להיות שמח ועליז, ותצליח בכל מעשיך, ותהיה גאה גם במה שעשית עד היום, בהשכלה שלך, בלימודים שלך, במשפחה שהקמת. ותחזור לארץ, נו, מספיק. זה המקום, זה הבית. אז עד 100. היי שאולי, אנחנו גם כאן בארצות הברית כמוך. מקווים שכיף לך פה, רצינו להגיד לך המון מזל טוב ליום הולדת. אתה משנה קידומת, זה יפה. זו, את רוצה להגיד מזל טוב? אתה רוצה להגיד מזל טוב? לא. עד 120 שאולי, רק בריאות, אושר ונחת. והנה זוי, שלא רוצה להגיד כלום. שאולי היקר, יום הולדת שמח, 50 זה גיל משגע, וכל הכבוד שאתה חוגג אותו כהלכה. שולחים לך את כל האהבה שבעולם, שיהיה לך רק בריאות טובה ושמחה בלב. אנחנו אוהבים אותך, תחזור הביתה. אבל אם לא, שיהיה לך רק טוב גם בארצות הברית, ושתמשיך לחגוג. עכשיו, עושים לך יום הולדת, עכשיו, בואי איתי.